ברוכס דף יוט חסד, אשר יפצחון בעזר השם, עוני בדדרית הפריק. זוגדי משנה, מי שמייסוי, המס, אינף הנזים, קרויבים וסוד אפם בגרובם, מוטו לפונוב, פוטו מקריאס שמה, זוגטרה שלפי שהוא תורוד במחשבס כבורוסוי ועבדום ידי חוסן דה פוטו משום תרדו דה מצווה. הוא נרז עוסק במצווה ממילא איזה פוטו מן התפילה ומן התפילנו מכל מצווה איזה אמור איזה בתוירו. נויסי המיטו, וזה תרוג די בית פונמס. וחילופיין, וזה בית לזה, וחילופי חילופיין. זוגת רעשה שכן דרך שמסחלפין לוסיס, שהכל חפיצים ליזקוס בו איני מצווה. אס של לפני המיטו, ואס של האחר המיטו. סידור וזה שתם פרדיבט, זה אלט נוח פארן טרוגן, זה לבל טרוגן, זה דה זכר וזה משנגי טרוגן. איז ונצח, אס של לפני המיטו, צוירך בוהם, בדף דף זה אובלט, זה דף נטרוגן דמס, פטורים זה פוטו פון קרישמה. ואס של האחר המיטו, זום שנגי טרוג, איז אפיל לצורר בו עמידיו זה נחוב, חיובין זה איזה חייב בקרישמה, שכבר יוצאו ידי חובוסו מן המס, זוג טרשי. ונטייס וזוגט, ואיל זה אפלג דחפיר, אז מטרוק נשמר ואימול, זה גן שמר נשטרוג נדה מס. נוטייס וסמוט שצח, איבוסי צורר בו עם. דף מזום צום עמידיו זה נשטוב. זוג טייס תקרן לפשט. דפנו ישוע במסבירה שווונזר גירסה, אז מי צזונג, אז נחדו הצוירך, זון בגלייטן דמס. טרוג נדף מן שנישט, ואז הוא משנגי טרוג אימול. אבל בדו הצוירך, זון בגלייטן דמס, או בזה אין חי בקרישמה. ואילו ואילו סייד, וזה אין פר דיבט. סייד, אז אין נוח דיבט, פטורי מן התפילה. זוג תראה שקרישמה דו יראיסה, או בזה ניש גיפטות. תפילה וסידר רבונון, או בזה גיפטות. נוח הפשט ברינג תראה שפו רביסנו, אז קרישמה גד בלטרי בגן דיצאי דפמן. תפילה דו הסך צייט, אין זה דו אין נוח דילוויה. לא יודעים לכאור את תום הנוח דילוויה, אין זה נישקן דו אין דו אין זה יוד דו אין. או בהרעה שדינק צח, ולי בזה נשפס נשדלו שום פוטר. קוברו סמס וחוזרו, זה יקום את צריק פונדלוויה. אם יכולים להתחיל צעון עם קרישמה וליגמויר, עד שלא יגיעו לשורה, נוח דילוויה מחתמן שורס דו אובל גיטרי בצוויש נשורס יתחילו. ואם לאו תום הזה כן נשתון יונג צזון קרישמה, לא יתחילו, זה נפוטו, או יישג מיצה פוטו מן המצווה. רואים דין בשורי הפנימיים, וסדרו וגיטרי בצווישן זי, זה דף מנחם זין, פטורים פון קרישמה. והחיצוינים פון אינדרויסניקה, וזה זה נשדם אוב ללין, חיובים. זוג די גמורה, שתיתי דמי שני מי שמי סוי מוטו לפונוב, אין, דווקא, אז הריזמה משפערם, ושאין מוטו לפונוב יזמש מלוי, הרזיו חי ונעל המצווס. ורומינים, גלונטין אמרייסה, מי שמייסו עם מוטו לפונוב, או יחל בבי סחר. סנישקין קובט פרמס, וזה צוונס למם. ואם אין לו בי סחר, או יחל בבי סחר ואירוי. ואם אין לו בי סחר ואירוי, או יסה מחיצה פרדמס ואו יחל. ואם אין לו דובו לאסס מחיצה, מחזיר פונוב או יחל דרית אז החויס, זו נשאין כי ביזו עם פרמס, סעלו יגל הראש המס פרמס. הוא נפילה ונרסט, ונאמר זו פונוב, או דרגי תאויסה גצנדושט, איזווהינו עם מייסה ואויכל. התור נשיצן בהסייבה, אז אם מזיץ בחשיבס, על צידו השמאלי, סוף הבט, מזיץ נאמר לו מייסט. ואינו יוכל בוסור, ואינו שויסה יין, ואינו מבורך, הבנשנישט ברכס המויצי, הדפניש בנשן, ואינו מזמן, הדפניש בנשן ברכס המוזן, ואין מבורך אינו לו, הדף איך נשתאום פן הצוויתן. יש פשט הזאת טורניש מחן דיברוך הנראות פן הצוויתן. הדף איש שיוצאים פן הצוויתן ברכס הלחם. ואין מזם נינו לו, דודו נוח צווי מנש וזה זיצו נסן מבלי מחן הזימון, אז אך ניש מצטרף לזימון. הוא פוטו מקרי השמר, מנתפילה מנתפילנו מכל מצווי סעמור איז בתוירו. הוא בשאבס, אז מכן סייבנש בגרוב נמס שאבס, מייסב, ואיכל בוסו ושויסי יין, הוא מבורך, הוא מזמן, הוא מבורך אינו לוב, מכן המויצי זין, הוא מזמן אינו לוב, המצטרף לזימון, וחייב בכל המצווי סעמורס בתוירו תומס ושאבס. רבו נשימה מגמלי אלוהימו, מתויר שנסחי באילו, נסחי בכולון. ווסדר חיליק, התנקה מזוק תוכח את חי בכל המצווס. ואומר רבי יוחנן מאי בניו, תשמיש המיטו איקה בנייו, צייס חי במצווס אוינו, תנקם את הגיפרת עד פה מצווס אוינו שבס, רבו נשים גם לי איזה מחייב. על כל פונים לענייננו, קטונה מי אס, פוטו מקרי השמר מן התפילו מן התפילנו מכל מצווס האמור איז בתוירו, אפילו הגי תרוס הצוויתן בייס, ניש דאף כבן ארזיץ לב דמס תונרסט. ברון זה נמיש נשתית, מי שמי סוימו טולפון אוף דאף כזר ספר דמס. הוא אמר אף פופה, תרגמו, אמר זה פונו ואיכל.
אין אוכל נעמה. די גנץ זרבו שתית אין די ברייסה, אז היינו בבורי חופן אסן ונמזמן, די גנץ הראשים מגיית נורף מויפם, אז הרות נשקין צוויתן צימר, ונורות נשקין מחיצה, ונרז מרזר פונוב, וריספר דמס, מוט טלפונוב, דנץ מוזר פוטוף נעלה מצווה, סביץ שתית בונזן עם ישנה. ובתא כנוב ונריספר דמס, איזר פוטו. אבל רב פופת גלטן, הדפטור איז על צקובד מייסוי. קובד מייסוי, נוב ונריספרם. רב אשו אמר, נין, כי מי שמוטו לא לב לכואב רוי, כמוטו לפונוב דומה. די מישנה מי שמייסוי מוטו לפונוב, מי נשמע מוטו לפונוב השתי תפר דמס. אבל ליקתם אופן קופצם בגרובן, אפילו נשתו בדישטוב. שתימתו, זה שתיתי נברייסה, ונדרוי ספופן נברייסה גטופה לציורים. אפילו נגיד נצוויתן צימרס, נגיד נצוויתן שטוב, איז איכת זפות אופנה למצווס. אבו זפמנוס שנאמר, ויוקום אברום מעל פני מייסוי. אז הוא וגשתן לפונפר סורו, זה שניש גבים פעם. ונאמר, ואגברו מייסי מלפוני. בסתוכניש לפוני, סתוכניש למ סורו, שאין וגשתן מעל פני מייסוי. נאתר את סיז, כל זמן שמוטול אולב לקויברוי, כמוטול לפונוב דומי. פרק די גימורי, מייסו אין, משמע נימיש נדף כמסיזיין הרמס, ונרפוניזים קרויבים לנצמו איזו פוטו, אבול משמרוי, אין אבו סרז משם הרמס, הדף המחטינג, נשקין קורא, והפרם דומן, שמותם גיבטן, גיבחטינג, זיץ להם דמס, ונשקום מקימאי זה לך. לאי ארניש פוטו, ואותניה משמר אסמס, אף על פי שאינו עם מייסוי. ארניש וזיין הקרויבים, פוטו מקרי השמר, מן התפילה, מן התפילה, מכל מצווה סאמור איז בתוירו. אבל אוי סג במצווה, פוטו מן המצווה. אין תפדי גמורה, תקה אין אפוני בידי. משמרוי, אף על פי שאינו עם מייסוי. מייסוי קומדים משנה זוגן, אף על פי שאינו עם משמרוי. רצם זר וסימות ללולב לקויברוי, דוספטה תנפנה למצווס, אפילה אנזיץ נשנו למשמר דמס. פרק די גמורה, מייסוי ומשמרויין, דווקא אינר ועושה זה קורב, עודר, אז אגיד אחטינג דמס, אר איז פוטופנלס, אבל מהלך בביסקבורס, לאי, אר מגיול אינן קרישמה, ואותניה, לא יהלך עוד דומה ביסקבורס, ותפילים ברוישוי, וסייפתוירו בזרויו וקוירה, ואם אוי סכן, אז אגיד מתפילים עודר הלרנט, אוי ומשום לא יגע לראש חרף עושהו. אינר ועושה לך תפונה ראש פונה הורמן, אז היא ואינר ועושה דריצה חטות מצווס לב מאמס, וסלח צחוי זדו כנס ישמח מצווס, איך מח מצווס? חירף ויסיו, זה רחמון אליצלן, כאילו אז מחרף, כאילו השלט, דרי בשתו עשתם בשפן. זטמן, אז אפילו גני בסקבורס תור מנשתון המצווה, נשנו הרי נוסר משמר דמס, אין תפדי גמורי אוסום, אין נוסר נשמע שמר, איזנור תויך ארבעה מויס אודו אוסו, חוץ לארבעה מויס חייב, דום אמר מס, תויפס דלדה מויס לקרישמי, אינדי דלדה מזה אני תור מנשתן לקריש מודה מאחר אנדרי מצווס. אוכי נוסר משמר המס, אפילו חוץ לדלדה מס נעמי פוטר, אבל הריז אוי סג במצווה. גופה לא מצריג אין צודי ברייסה. המשמר אסמס, אף על פי שאינו עם מייסו ניז'ן קורב פוטר מקרי השמר, מן התפילה, מן התפילה, מכל מצווה סאמור איז בתוירו. אוי או שניים, צווי שוי מרמזיצן. איזה משמר וזה קוירה. איזה אינו משמר, עוד הצווי תור, גי תאבק, הביסלווייטר, הוא נולנט. וזה משמר, וזה קוירי מבייצח. אין אף זה גטרויס חוץ לדלדמס, לצווית רגית אחטינג אצטו. בנאזה יוימר, אויו בויים בספינו, מניחוי בזווי זו, ומספעלים שניים בזווי סחרס, מכם בי דאבגה, מכם לוזנה, ביסל צייט, אונקי שמירה. מהי בנאיו, ווזדים אחלי כסף, משנה נקם מבנאזי? אומר אבינה, חוי ששין להחבור עם מיקה בנאיו. מה הסוב אחרי שינן? איך תנשיף, דף מחוי ששין צוער בו, תורמניש לוזן דמס, אפילו נשתי מינות, זון זה איכת, אכטינג אם דמס, ונתומס דו אינר זה פוטו, תומס דו צווי, בייטן זה זכו, בניש, בידי זון אופלוס דמס. ומר סבא בנה זה אל תלוי חשינן, אין השיף, אין נשמות סוכן אכבורים, כמל לוזן דמס, אונקי שמירה, ומבידי כנגן דווינן. תודה רבונו, המוי לי חצום אי ספון המס, ממוקוים למוקוים, הרי זה לא איתנם בדיסקאיה, אין הזק פון אויר, ואיתנם על גבי חמור ואיר קבליהם. מפני שנויג בהם מינג ביזויון עד וזיץ תופע צומס. אוהבים היום מסיירה מפני נוחרים ומפני ליסטים ונמוז רייט נגיך ונערות נשכנן דורי פנות אומר זיץ תוף דה מוטו. וכדרך שאומרו בעצומויס כך אומרו בסיפה תירה. פרק די גמורה ההי, אבוז גי דרויס וכדרך שאומרו. אילי מהרי שעזזיבי מתור נשיץ נוף בין התום הנשיץ תופע סיפה תירה. פשיטה. דו זפת מדציל, מגור הסייפה תרם מהצומויס. אלו הסייפה סגית עבדי סייפה. אז המנש, איז מסיירה מפני נוחי, מפני ליסטים, ונמוז רייטן, כן רפי לזיצן אוף הסייפה תרם, אומרות נשכנן דרף שאוס. אומר אך ואומר אביודה,
כל הרוי יאמס, ואינו מלוויו, אבא גלייטם שדילוויה, אויבר משום לא יגע לראש, חרף היסיו. ואם מלוו אותם אבא גלייטם יום מסחורוי, או מרב אסה, או לא וקוסו ואימו, מלווה השם חוינן דל, ומחבדוי חוינן אביוין. דרשנת המלווה נישלוש נלווה, נו מלווה, אינו עושה אז מלווה, הדל, אין לך אז המס, וסר אין לך דל מן המס, איז אין לך אז אר מלאבה, איז כאילו אבא גליידם איבושן. ומחבדו, ורז מחבדם איבושן, דובוס איז חוינן אביון. הפכי אבא רבי יונס נבו שקלה ואז לבביס הקבורס. זאת אומרת, גם לבביס הקבורס, אבא קשד יתחילת את רבי יונס, לציצס ורבי יונס, עוצח נשרר גבעון, אוף דקבורים. אומר לרבחי, דליה, איבו בדיציצס, כדי שלא יאמרו דימייסים זול ניזוגן, למוחור בוין אצלנו, בלגן זה אחד שטרם דילה בדיקה מנשן, ואחשו מחרפון אויסון, זה מחרפון אונס, האחירו, זה מחרפון אונס, אז אונס, כן, נשמקן, זה למצווס, זה ריג, זה בושף אונס. אומר לי, אותם גפרקט רבי יונסן, ומי יד כולאי, דימייסים וייסים וסיטוצח, וסיטוצח עובדי ולט, ואוקסי והמייסים אינם יוידים מאומו. אומר לי, אם קוריסו אבדולנס דם פוסיק, אז גלן דם פוסיק, ופשטייס נשקיפשט אינדם, לא ישוניסו, אז יש גלנות קצווי תמול, לא יחוזרתו לוב פעם שני זוג טרשי, כדי שתסבוינם בו יבוס דרם מסרטייט שם פוסיק. אם שוניסו, לא ישילשתו, אז יש גלנות תדרית תמול, אם שילשתו, נוויס נוח וייטה נשקין טייט, לא יפירשו לך. איכר דזוג נטייט שם פוסיק. דה פוסיק, שטייט, פרדם, כי החיים יוידים שיומוסו, והמייסים אינם יוידים מאומו. תתאי את זה הזה. כי החיים יוידים שיומוסו, אלו צדיקים שבמיסוסון נקראו חיים. חיים דוסי לי צדיקים, ודוסי זה יתרחת נגנץ לב מפויו עם המיסה. וזה יפיר זחקות, ממילא במיסוסון קרוי זה איך את חיים. ונדרוי ספופון פוסיק, הם בעל זן, והמייסים אינם יוידים מאומו, דוס גטוב דרשויים, אז אינם יוידים זה רכן זך נשמיתו עם המיסה. אבל סימן נשזון, אז גשתור בין המנשן, וייס ניש ווסטוצח אוף דיוולט. שנאמר, אבו וייס מלאס צדיקים מסוס הניק רוחיים, שטייטים פוסיקו וניו בן יוידו בן איש חי רב פולי מקפציאל, והיקו אס שני ארי אל מויוב, והוא יורד והיקו אס ארי בסוי חבור ביו עם השלג. דרשמן הזה, בן איש חי, שטייטים פוסיק, אותו כולל מבני מייסנינו, הלוורן גיבור פנלה בדיקמנש. אלו בן איש חי, שאפילו במיסוסו יקורו חי. זיינתת יו יודו, ישבין הגשתור בינרי ניצאית, או באמרופתם נו חי. למען הגרויס הצדיק, איזה אפילו איצטר זה נקרו חי. רב פעולים מקבציאל, שריבו וקיבץ פעולים לתוירו, מקבצי קיילפה ריבו שם. והוא היקו אס שני אריאל מויוב, מוסמנטוס, שלא יניח כמויסון, ישבין הצדיק הזה יביהם, לאי במקדוש ראשון ולאי במקדוש שני, עם בי דביס המקדושס. זוג תראה שארי אל דביס המקדוש, שתי טיפוסיק, אוי ארי אל קריאס חנו דוביד, והיקו, וסמית איקו, רות כאילו גקלפט, רות משפיל גוון, די דוי רויס וניצווי מקדושים, אז זה רגוון הצדיק מרווי זה. פבוא שרוף בן דביס המקדוש, ארי אל מויוב, ולבורטס גיבויית, דוביד, תייסס לקצו שלוימה, וזה מיקום מפורוס המויביו. דרשנו וייטר שטיפוסיק והוא יורד והיקו אס הארי בסוי חבו, ביו עם השלג. ווס מנטוס, איקה דאמרה דה טובה גזיזה דה באודה. ארוצו ברוכן בורוד, דשני וסגיוון קרח, אופנטייך ונוחס, אז אוהי גנגן וטובל, כדי צו לרנן, תור דיקרי, תבנה בלקרי, תגיד טייבל תפר לרנן. דו סיטייק שפוסיק, איקה דאמרה, ווס מנט והוא יורד והיקו אס הארי דה טונה ספרה דה בירב, ביו עם הדה סיטווה. ספר דברד וסיטוי רסקויאנים סעה למדרושים אוף חומיש ואיקרו אותה גילרן דיגנצה אינן וינטר דיקטוג וינטר איז דקלן אידיטי קלנר וודס מרומז עם פוסיק זוק טייספס הארי וודס הארי סעה חומו דיקסייפה סעה שוור הסייפה תו רסקויאנים מסוי חבו דסי זימיתן סי חומיש ואיקרו וסי זימיתן צווישן די פינף חומושים פירטו ישרה פחי הפשעת אינם אויספו פום פוסיק והמייסים אינם יוידים מאומו אלו רשויים שבחייהם קרויים מייסים. ואינם יוידים אומו, זה מחן זך כאילו זה וייסן נישט, אז בגייט שטרבם, וזה פירן זך שודף צוזן. אבו זפן אז קרויים מייסים, שנאמר, יחזק על הנובי זוג תוף צדקיו, ואתו חולו לראשו נשיא ישראל. התורגילפט, ואוס רופסתם חולו לגשתור בינו.
התרץ סיז בחיי הם קרויים מייסים. ואי בו יסי במוחה, שתית על פי שניים עדים, או שלושה עדים, יומס אמס. מקום תדע זוגה, סיכום תמיסה. וסרופסטה אמס. חיו, הלפטוח יצטר מקום תדע זוג אופם. אלא אמס מיקורה, מזוג תדע, סליטון האווירה וסיכום תמיסה, זה שני יצטר אמס. הצייל דגמור בני רפחיה נופוק לקריוסה. זה מרויז גגנגם בארבטן, זה רפלדו, זה רחוזויס, היה כלו תלמודאו, זה מפגסן זה לרנן. אבל כמו מצער אלה תקורה, צוזח דמלנם לרנם, לחשטרק מצטער גבין. אומה לחד לחברי זוקטיין הפרחב הזיינר, אין ברודר צמצוויתן, יודה אבונו זה תתר רפחיה, וייסט בי צערה, וייסט וסון זמות שזה עובדי ולט. אשר גשתורם רפחיה. אומה לאידוך, מינו יודה, ואוקסיב, אופמס, ירבדו וונו ולא יידו. או וייסנישט. אומה לאידוך ולא יודה, ואוקסיב, אך בסורוי אולוב איכה ונפשוי אולוב טובין. ואומר אבי צחוק, כושר רימו למס, סיס שוור אופר מס, דו סביס תוילוי מסן זה נפלאיש, כמחד בבוסור החי. סיטוטם ועזי וסיטוט ויפעלה בדיקמנט, שבס מיטוט הרעין, משתק תרעין הנוד לזה נפלאיש. זה מה זה וייסטיו. אמרה, בצער הדידו, וסר עליהם מות שצער זה עם גוף, מות שצער ידה. בצער עד אחרין אלו ידה. דוקטור ולוי, הוויסטיש וסנדרה מוצ'נזך. ואותן יהיה מייסה בחוסי דרך עוד, שנוסן דינר לאוני בערב ראש השונה בשני בצוירס. וקניתוסו אישטוי ווס גיסטה הגנצה דינר פאורמן. תמורס גבוה פשטוב, ואולך ולון בביסה כבורס, ליל ראש השונה. ושומע שתי רוחויס, צווי נשומס, אנדזונס ונחולם, שמספרויס זו לזו. אומרו חודה לחבר אותו, חברתי, בואי ונושות באוילום, ונשמע מאחורי הפרגויד, מה פורונוס בו לאוילום. ראש השון ידוך נידו אינו אוילום, לא מרערם ווסי נגזר גיבום. אומו לו חברתו, סבן צווי מיד להחזוק טרשה, בלט מזני גימורה, איני יכוי לו שאני קבורו במחצלת של קאנים. עיר משפוחי גוון אומלייט, המשגעת כנגל צורי קייפן תכריכים פון פישטון, אופני רונגיטון המחצלס פון קיינס, שם צזח צער רויזגן. ומפורשים זוגן אפילה... סדכניש דגוף דרוח, או בדרוח קוקטויס הזי ודגופי בגרום. אלו לחיית גידו עליין, ומה שאת שומעס, אמרי לי. אולכו היא ושוטו בו, ואומרו לו חברתו, חברתי מה שומעת מאחורי הפרגויד? אומרו לו שומעתי. שכל הזוירה ברבי הראשונו, בורוד מלכי אויסוי. סדוד ראי רבי אויס דראי, צייטן וסיגי טרגן. יוצאי חשבני דיארשטה, לצווי איתיס חופגים לחשבני דריטר ראש חיידיש כיס, לבישתי איתי גמור הטייניס. נסבר סטיין זה בדיארש תרביו, סתקו מדי צווי תרביו, פוחב גימל, את גן הבורוד, ומלכו איסוי. וסדוון צברוכו. או לחו וזורה ברביו שניו, או דוס גיארט, או תדיו רנגיזית, ברביו שניו. די רביו שניו, וסיניזרה ברביו שניו, זו קטרה שאינו רוויך, ונדוס וורט נשקאי לפום בורוד, אז הביסי שתית, מקס בורוד עם מצרים. של כל אולם כולו, וזה מהנגיזית ברביו הראשון, לוקו, שלוי לוי לוקו. לשון האחרס, אתה שינגרת סיקידאי צוגי שלופים עם ביסה כבורס, אולך ולא עם ביסה כבורס, ליל ראש השונה. ושומע אויסטון שתי רוחו שמספרי זו עם זו, אומרו חודה לחבר אותו, בואי ונושות בו אילום, ונשמע מה אחורי רפאוגד, מה פורונוס בו לא אילום. אומר לו חברתי, לא ייקח אומרתי לו כבר היום, איני יכול לו שאני קבור במחצלה של קאנם ונחשם זך, אלו לכי יעת, או מה שאת שומע, אז בואי ואימרי לי. אול חובש אותו בו, ואומר לו חברתו, חברתי מה שומעת מה אחורי רפאוגד, אומר לו שומעתי שכל הזורי ברביו שניו שידופו עם מלכו איסוי. שידופו נסיז הווינט, נשקינגו את הווינט. מס נורוויך, נוס מזיק. יקדאי צעין זה פרי, ושאז שין ארט, ישן דירוח ניש מזיק. אתה גם אך תפקרת, אולר וזורה ברביו ראשונו. של כל אולם כולו, וזה מעין גזית שפטר, נשדף. ושלו אלוהי נשדף. אומר לו אישתו, יבוס תוצדו. מפני מה אשתק או תפר היורן של כל אולם כולו יש לוקו, ושל כל אולי לוקו. ועכשיו דיו של כל אולם כולו נשדף, ושל כל אולי נשדף. סוך לו כל הדבורים הלא אלופון, עושה דגיעות עם בסקבורס. אומרו, לא יהיו יום עם רואותי, נשגנו מכיסח צייט, עד שנוף לו קטוטו בין אישתו שלא יישא חוסיד, ובין אימו שלא יישא ריבו, פונדי מיידל, מוסמות בגרוב ממחצלה של קאנים. וזה דגיעות פונרמן, דיגנצה מייסה. אומרו לו בשעס יצא יקריקט, לכי ועריך דוויזם ביטח שיקבורו במחצלה של קאנים, ונצפה שמן. לשון האחרס, דדרית היו, אולך ולא מביס הכבורס, ושום היו יסוד רוחו, שמס הפרי זו עם זו. אומרו לו חברתי, בואי ונושת בו אילום, ונשמע מה חוירה פרגויד, מה הפורונס בו לא אילום. אומרו לו חברתי,
אני חייני. דבורים שביני לבינך כבר נשמעו בין החיים, שנגרד בלילה בדיקה וסטוצר ויר בן מגרוב, הביא לך נשגן. אלמה, ידה, ואיסי זה וסטוצר חוב דיוולט. ווזוקסטה אז מייסים ואיסי ניש וסטוצר חוב דיוולט. איסי ואיס, זאת גבוסט, וסמוד גרד מטר ממן. אין פרגי דיגי מורס, ניש קיראי. דילמה, איני שחרינה שוחי ווזיל ואומלו. איינה ועושה גיוון, עוד דיוולט, עוד גאה, עוד ימייסה, ארגיש טוב. אונה יקום מנוכן שטעם, זה דצל, אבל זה ואיסט ניש ועשו צחוב דיוולט. אונה מס, אז יקום עמד דצל. תושמע ולימור בגן הרעי צודם, צו מייסים ואיסט. דה זה אירה, אבל מפקיד זו זה גבי אושפזיכסה. אר, גלונט נאישיבה, אותה יגיינגן בדי, בעלה סחסניה זיינה, עוד בעיר מפקיד ואיני רגלט, זיינה גלט. עד דה עושה ועוזיל, לבירב, היגיינגן נאישיבה, עקום צריק שחיבה. זה גישטוב, הווייס דישט אבוצי בלטן זה נגלט. עוזה לבשרו לחצר מובס. זה יגיינגן בסקבורס ופרג. אומר לו זו זה איכה. אומר לי זיל שקלינו מיטוטה בצינוי רדדה שבדוך פלון. אינדר אונדר פלץ, בנלוך. ודורטן דיטיר דרצח. דרציר פנמטיר, דורטן ליג דה נגלט. ואים אלו לאימא, דבר על זה רץ מתמיר, זו כפה מיימאמן, תשרדל עם אסריקוי וגופסוי דקוכלה, בהדה פלניסה דאסיה למוחו. זה יגיוון בוגמס נפש, אז יגישתור מיונג, עוד סיגיזוק, אז זך, נוח יונג, זו כפה מיימאמן, אז די ונדי גייט מורג שטרם, וזה מיצ'יק מיטיר, יחדיו דאובן, מיין קמל, מיט מיין שפוי פרס ומיין אקחול, וסך מה זכשיין מיין איגן, אז יצא גיזוקת. על מיד, ואיסן וסטוצר עובדי ואל זה, ואיסן ועושי גייט שטרם. זו נגמור עושה נשקרה, דיל מדומה קודם ומאחז לו. דמלך עושה ממון עובדי נשומס, איס דומו. לא ימי סימיה ללוקו ולא יקול יורדי דומו. אפשר דומו רוף טויס, אז מורן גייט עצונם אין דיון דין נשומף עד הפער צי גיבוסט. נשקרה. תושמע דעבו עד שמואל דטטף ושמואל אבקו מפקד לגבי זוזה דייסמה. הרגע ממון נמות מפקד ובהם גלט פי יסוימים. כי נוח נפשי, מן דטטף ושמואל יזווק פניבלט, לא ושמואל גבי שמואל נשגוון למ זן טטן, זן טטן זה למזוגן, עבו ליגדי גלט פי יסוימים. עבו קוקור אלי בר אוכל זוזה דייסמה. מות גרוף ושמואל, דר זום פונדו עשת אופגיגסן גלט פי יסוימים. אני שכן זו גם זה רגלט, אני שוסט עבו סייז. עוז על הבשרי לחצר מובס. ישמואל יגיינגן, סוזן טטן, יגיינגן בסקבורס. אום עלו, עזוק פדי מייסים, באיני אבא. הרבי לא במיין טטן, אבל עשת גייסן אבא. אני זוק טרשי. אומרו לי, אבא טוב איקה. אוכל, דודה סך מנש מזה יסן אבא. אום עלו, באיני אבא ברבא. אז יתר גייסן. אומרו לי, אבא ברבא, נאמה טוב איקה אוכל. אום עלו, באיני אבא ברבא, אבו עד שמואל. איכה, אבו איזו? אומרו לי, סוליק למסיב תדרקיה, אז הרובי גנגל ישיבו של מלו. עד אוכל, השתי תורת מדימייסים, חזיה ללויד יוסי ואברוי. סגבן על המייסים זיצן העיגול, ונר זיצפונין דרויס ללויד. אומר לי, פרקטוף הלויד, נגבן זה חבר שמואל. אמה יס וסברוי, פבוס זיצטין דרויסן, מייטיים אלו סלקס, פבוס גייסטין שטרוף ישיבו של מלו, אז אירים מיינטטן. אומר לי, דאמרי נמות מרוגי פסקן, תינוי למו אמס, כל כאה נוחשונה דולי סליקס למסיבת דרבי אופס, והחלישת לדייטה. נוסע, מה יש לגמור אקסובס? הנשטריין גנגן ישיר פון רב אופס. דיה ליום עשר נשטריין, ורב אופס את געצו לבי מחליש הסדס, לא עם האילין הלוך למסיבת דרקיה. דיה ליום, הקנג דם, עשר נשקל נרעין גנגן ישיר של מעלו. שאין, עד אוכה ואוכה, עושה אבוה, יקום אין זן תת, דתת פון שמואל. חזיה, עוד שמואל גזן זן תת, ארווין תולחת, אומר לי מייטיים מקובוכיס ועוז ואינסטה, אומר לי דלעיגל קורסיס, ולבל גייסט שטרם, ואין יחדו גייסט שטרם, מייטיים אחיך סבוס לחסטה, נחשיב אסבעי על מטוב, מסחושב עובדי ולט, פרפה לחיך, אז זה טוי סירה ש, וניטייס וזה טוי סבדם הרשוי מדייק, אתם גזוקת, אז אינוי למו אמס, ביסטה חושב, אומר לי, איך השיבנה, מניחה חושבר, או בכבוד, נעילו ללוי. זו בנהריין למן לוי נישיבה של מעלו. ועילו ללוי מתמרן גינומן. אומר לי, פרקטה זן טטן, זו זה דייס מאיכה. אומר לי, זיל שקלינו בעם סדר רחי. אונטה דמוי שווה רחיים לקטוס. בדימיל. אז דרפן דורטן פקלר גלט, אי לא הבאת תואה דאונטה שתי פקל. ונדאי בו שתי פקל, דידן איזונזר גלטה. ומיצה דמיטלס דיקה דייס מה. אומר לי, מייטיימה, אב דה סוחף, רוסטה, זה מסעדה גוונדי גלדו.
או מלא איגנו וגנווה מגן ומדידן. הגנווה נמן די בשתה, זר נמן אונזרה. אי אח לארס ועוד קיילה פונם דרוד, אח למדידן, פרפה נודי מיטלסדיק או בגלג די יסוימים. הקורפונים על מדיאדי, זה וייסן וסטוצה חובדי ולט. אבו וייסן זה, זוג טרשה, ואיל, הזוגתם, אביס חושב עובדי ולט. וייסן וסטוצה חובדי ולט. זוג לגמור את דיל משיינה שמואל, כיווני חושיב, קדמו מחר זה פנו מוקוים. ניש לסווי זה סטוצה חובדי ולט, עוד גאות, אוי שרוף מופיינה ולט, פנו מוקוים סקומת החושיב המנש. טייס וזוג מתפיר הדמנט, אז הגוון חושב מופיינה ולט. גבוות הגבוסט, וידי גמור גבולט מדייק זין, אז זה וייס מסטוצה חובדי ולט. זוג טייסס ונמוס הזוגט, אז דוגייס שטרם. אותה גזוג דוס, גמור דויך הגוון, דוס על גבוס הגייט שטרם, מניש ולא וייס מסטוצה חובדי ולט. נורד גר אותו ישרוף מפן ומוקוים ועל הגייט שטרם שמואל. זוג גמור ואף רבי יוינוסן, וסמוד גילנטינו מדלף, עוד סגידונגה מתרפחיה, זוגתם, די מייסי וייסים וסטוצח עובדי ולט. אר עלין איז עוד הרבה עוד חרות הגיעת, אז די מייסי וייסים יוב וסטוצח עובדי ולט. דה אומר רב שמואל מנחמיני, אומר רב יוינוסן. מניין למייסים שמספרים זה עם זה, זה רדן סובי שנזיך שנאמר, ויאמר השם אלוב, דרי בשלוק צומוישה רבינו. זוהי סורץ אשר נשבעתי לאברום, ליצחוק ליעקב, לימויר. מי לימו, ומזל סמוישה רבינו איברזוג, לימו איתה את שזה יצוזוג, מפוומן. אומר הקודש ברוך הוא למוישה, ונושטרפסט, אליכם מולם לאברום, ליצרוק וליין כב. שבוע שנשבעתי לכם, אז חגב מרץ ישראל פדי קינדדאיירה, כבר קיימתיו לבניכם. אז המון גם צו איינמן, שיחו עם וויג זוג דמר שו, אז המון גם צו איינמן ארץ ישראל. ויסל כדאי תור, דלו ידה, דימייסים וייסני, שצוצה חובדי ולט, כי יאמר להו, מי אבי? וו זפת את הציל, אז הירקינדר, עומר צישראל, זוג סטוח הזה וייסני שסוצח אוף דיוולט. אלו, מה הפרידי גימור דיידה? רבי יונס נות חרות הגעת, אז וייסני יובה סטוצח אוף דיוולט. לא מולה למים עלו, וייסן זה עלין, אז דידן גיין נראי נרציסרואל, ועוד אז זה מוישה לציל, ממו נפשך. אין פרידי גימור הדוסי נשקינטייני. זה וייסן וסטוצח אוף דיוולט, פדפר תרסיר זה צוירן, אז דיקינדר זה רומיקור נרציסרואל. דוזו דרי בשעוד גישיק מוישה זה עוזד הצעיל, להחזוק אלי טיבוס אלי מוישה. זה זולמר זה כתוב וזה מפה מוישה רבינו, ועושה עוד גידייגת פזר קינדר. בזדו איזדה פיוטחס.